טוב, אז מה קורה חברים? אנחנו בעוד יום סרטון חדש. אנחנו עומדים היום ליצור קלף. אבל לא סתם קלף. קלף של משהו. או מישהו. שאני מאוד אוהב. יש פה מלא קלפים שאני אוהב בו. קלף שאני הכי רוצה. זה הקלף של... אנחנו עושים אותו, אבל עכשיו מחליפים 24 נושאים. אוקיי, ולזה מטורף. טוב לו. תום, הסכן לבר, לי לבר, סילה כדוני, כי אנחנו יודעים מה לעשות את זה. או סיום. טוב. אנחנו לא רוצים אותו אנחנו רוצים אותו בברסה. טוב. רוצים אותו בנבחרת החלומות. אנחנו בינתיים גם רוצים אותו בברזיל. רגע. שים אותו פה. הוא משחק בנבחרת החלומות, הוא גם צריך לשחק בנבחרת החלומות. טוב, אם שהוא משחק בברצלונה הזה, הסרטון סתם. בוא. כי אז אנחנו יודעים להראות לכם, ככה זה נראה. בלי כל דברים שיש פה. יש לו, ניתן לו 98. מגיע לו 98, זה היה 90. יאללה, מה ניתן לו 99? מה ניתן לו 0. ניתן לו 0. מה שסיימנו. רגע, ניתן לו 0. פלא 0! מה זה חברים? זה לא יכול להיות. טוב, אז זה היה הסרטון היום, אז יאללה, ביי.